ביום ראשון, השלישי בדצמבר, ניהלה פרנצ'סקו פטרון את סעודת האדום בכנסיית קטרין הקדושה הסמוכה למערת המולד. למרות הקשיים להגיע לבית לחם עקב המלחמה, כהנים רבים הצליחו להגיע כדי להשתתף בסעודת האדון בנוסף לקהילה המקומית. בדרשתו התמקד רב פרנצ'סקו פטרון בשלושה היבטים המאפיינים את תקופת הציפייה, פיקחון, תקווה וערנות. אנו ראשי הכנסיות אמרנו, עלינו לחיות את תקופת הציפייה הזו בצורה מפוקחת, להימנע מכל מה שמסיח את הדעת, ולנסות לחיות את הממד הדתי בצורה קהילתית, משפחתית ואישית, תוך מתן עדיפות לממד הרוחני של תקופת הציפייה וחג המולד. בית לחם קוראת לסולידריות ולמבט אוהב לעבר הארץ המולד הקדושה. המלחמה עצרה את התיירות והעלייה לרגל, שהם מקור הפרנסה העיקרי של תושבי אזור בית לחם. לכן כל סיוע שתומך בנוצרים בזמן מיוחד זה יתקבל בברכה. נכון לעכשיו יש כ-1,500 משפחות הנתמכות על ידי קהילת קטרין הקדושה, הן מבחינה פסטורלית והן מבחינה כלכלית. Prima di tutto la parrocchia offre la parola spirituale, i sacramenti e quelli che rafforzano l'uomo. ראשית הקהילה מעניקה תמיכה רוחנית ואת הסקרמנטים, וזה מה שמחזק את האדם והכרחי כדי להתמודד עם המצב הזה ולהמתין בתקווה. אבל יש לנו גם לשכת רווחה שנשענת על סיוע. אנו מנסים לספק תרופות ולספק סיוע קונקרטי למשפחות, ממלגות אקדמיות, גם לבתי ספר, השכרת בתים, מזון ותשלום חשבונות חשמל. אין שום סוג של עזרה שאנחנו לא יכולים לספק. ציבו, קובון די ציבו, אלטריסיטה, tutto questo non manca, cioè non c'è nessun tipo di aiuto che non facciamo. מוסדות הדת בארץ הקודש עושים מאמץ משותף כדי לתמוך באוכלוסייה המקומית, על מנת שיוכלו להישאר בארץ הקודש למרות הקשיים הכלכליים והחברתיים. E la speranza cristiana, ci dice il Vangelo, si manifesta nei momenti di difficoltà. Quindi si manifesta proprio quando ci sono guerre, quando ci sono pandemie. התקווה הנוצרית, כפי שאומרת לנו הבשורה, מופיעה בעתות מצוקה, כלומר משברים. כך היא מופיעה כשיש מלחמות, כשיש מגפות, כשיש משברים כלכליים ואפילו רעב. ובאותו רגע אנו רואים את ההבדל שעושה התקווה הנוצרית. כלומר, בידיעה שמאז שבין האלוהים נכנס להיסטוריה, חלק את חיינו, מת וקם למעננו, אנו יכולים לקוות, כלומר להאמין שיהיה לנו עתיד. Allora noi possiamo sperare, cioè credere in modo solido che ci sarà un futuro. מארץ המולד הקדושה, קריאה לבקשת חסד התקווה באחדות עם הקהילה הקטנה הזו, בזמן הערנות שדוחף אותנו להיות נוצרים הפועלים באהבה, בתקופת הציפייה לביאתו של המשיח.